וירא אל אברהם וליצחק וליעקב אל שדי ושמי אדוני לא נודעתי להם וגם הקימותי את בריתי איתם לתת להם את ארץ כנען, את ארץ מגרום אשר גרו בה וגם אני שמעתי את נקת בני ישראל אשר מצרים מעבידים אותם ואזכור את בריתי לכן אמור לבני ישראל אני אדוני והוצאתי אתכם מתחת צבאות מצרים והצלתי אתכם מעבודתם וגאלתי אתכם בזרועה נטויה ובשפטים גדולים ולקחתי אתכם לי לעם והייתי לכם לאלוהים וידעתם כי אני אדוני אלוהיכם המוציא אתכם מתחת צבאות מצרים והבאתי אתכם אל הארץ אשר נשאתי את ידי לתת אותך לאברהם יצחק וליעקב ונתתי אותך לכם מורשה אני אדוני וידבר משה כן אל בני ישראל ולא שמעו אל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה וידבר אדוני משה לאמור בוא דבר אל פרעה מלך מצרים וישלח את בני ישראל מארצו וידבר משה לפני אדוני לאמור אל בני ישראל לא שמעו אליי וכי שמעני פרעה ואני הערה על שפתיים וידבר אדוני משה ולאהרון ויצווהם אל בני ישראל ואל פרעה מלך מצרים להוציא את בני ישראל מארץ מצרים כן רבותיי שיבוד נורא והיום ארץ מצרים חושך ענן וערפל עם ישראל נמצאים במצב קשה מאוד לא פשוט צער עינויים קוצר רוח ולא שמעו משה קוצר רוח זה תשניק, אתם יודעים מה זה, בן אדם משתנה, הוא לא יכול לנשום כבר. הרוח שלו כבר, הוא לא יכול לנשום מרוב צער, מרוב עמל, מרוב שמועכים אותו. ואיך אפשר רבותיי לשרוד? אין כוח לדבר אפילו, לענות למשה אפילו. לשמוע אותו, לא שמעו אין משה מקוצר רוח, אפילו לשמוע אותו אין להם כוח. הם נמצאים במצב כזה של זהו זה. לא חלילה יאוש, ויאמן העם. אבל זה מצב כזה שכבר אתה לא יכול יותר למשוך קדימה. וזה צריכים לדעת. ברגע שהאדם הגיע לשיא, הגלגל, הגמרא אומרת על הפסוק, כי בגלל הדבר הזה ברכה השם אלוקיך. בגלל, גלגל הוא שחוזר בעולם. פעם אחת אתה למעלה, ופעם אחת אתה למטה. הגלגל מסתובב, יש אחד עולה, ויש השני יורד. תמיד הגלגל שהוא מסתובב, יש אחד שעולה, ויש אחד שיורד. היה פעם, איזה עשיר אחד גדול, שהיה ממש עשיר בקנה מידה, כמו שצריך. והנה הוא, הלך מסכן וירד מנכסיו, בר מינן, הלך ותמוטט. מטה, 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 ירד למטה. והנה יום אחד כבר קלו כל הקיצים בא הנושה הזה ובא הנושה ההוא ולא השאירו לו מאומה חוץ מהבגדים שעל הגוף שלו אין לו כלום עשיר גדול ומסכן ירד לאפס חוץ מבגדים אין לו שום דבר יום אחד הוא היה מוכר במלכות מרוב שהוא היה עשיר היה מוכר אפילו במלכות יום אחד הוא נכנס לבית מרחץ למקווה הלך התרחץ, אבל יאללה, לפחות נעביר את הצער קצת עם קצת מים. קלח, יצא החוץ, הרי גנבו לו את הבגדים. גם בגדים אין לו. הבן אדם יצא החוץ ערום לרחוב, התחיל לרקוד ערום באמצע הרחוב. תפסו אותו, סגרו אותו בחדר, אמרו, השתגעת, מה אתה עושה? אמרו את זה למלך, השיר פלוני השתגע, נפל דח מוכו, הוא השתגע לגמרי הבן אדם. שם העמיק וערום רוקד. תלבישו אותו, תביאו אותו אצלי. טוב? הלבישו אותו, הביאו אותו אצל המלך. אמרו לו, המלך, תגיד לי, מה קרה לך אתה? מה, אתה השתגעת? אמרו לו, חס ושלום, אדוני המלך. איזה אתה? השתגע לי ברחובות, ערום רוקד, מה, נפלת על השכל שלך? אמר לו, לא, אדוני המלך. המלך יבין. הוא אומר למלך, הוא הגיע למצב כזה שלא היה לו כלום. הדבר היחידי שנשאר לו בחיים זה היה הבגדים שלו. אם גם את זה לקחו, והוא ירד כל כך עד למטה בגלגל, סימן שעכשיו הגלגל מתחיל לעלות, אז התחלתי לרקוד. הבנתי שאין לאן לרדת יותר, עכשיו מתחילים לעלות. אמר לו המלך, אללה, אתה נתת לי ליהנות מהתשובה שלך. לקח איזה חבילה של זהב ונתן לו. אמר לו, אדוני, אתה רואה, התחלתי לעלות. חבילה הביא לו. מלמטה, אין כבר לאן לרדת יותר. שאדם צריך לדעת, רבותיי, יש בחיים של האדם ירידות. יש נפילות, יש מאמורות,
יש כל מיני דברים, רבותיי, בחיים לא צפויים. האדם לא יודע שום דבר, מה יהיה איתו עוד דקה. שלמה המלך אומר, כי לא לעולם חוסן. וגם אומר, גם אומר להפך. אל תצר צרת מחר, כי לא תדע מה ילד יום. זאת אומרת, לפעמים אדם מצטער על מה שיהיה מחר. וואו, מחר, הוא יבוא. תגיד לי, אתה יודע מה יהיה מחר? יכול להיות הכל יתהפך, דווקא מה שנראה לך היום דבר הכי גרוע, מחר הוא יתהפך להכי טוב. אז אתה לא מבין כלום. רבותיי, צריכים לדעת, העולם הזה נקרא עולם, אומר המהר"ל מפראג, למה קוראים לעולם עולם? מלשון נעלם, העלם. שום דבר לא ברור כאן. מה שנראה לך הכי טוב, יכול להיות שבר מינן הוא ההפך, הוא הכי גרוע. מה נראה לך לפעמים הכי גרוע? לפעמים הוא הכי טוב. אתה לא יודע כלום. יש אחד שמנהל את העולם. יש אחד, יד אחת שמושכת בחוטים ומנהלת אותך, אותי, אותנו, את כל הבריאה כולה, מקרני רעמים ועד בצק קינים. מהבריאה השפלה והקטנה ביותר, עד לדברים הגבוהים והרמים ביותר. וכל אחד צריך להיות בטוח, לשים בבטחו, ביטחונו, במי שאמר והיה העולם. ולדעת שכל מה שהשם עושה, זה רק טוב. ולדעת רבותיי שהבוטח והמאמין בבורא יתברך הוא האדם השלב, הוא האדם המאושר, הוא האדם הכי עשיר בעולם הזה. איזה הוא עשיר השמח וחלקו. ואני עכשיו אשאל, גם אני אענה, תגיד לי, איך יכול להיות בכלל דבר כזה עשיר שמח וחלקו? איפה יש כזה עשיר? מישהו מכיר כזה עשיר? אני מחפש אותו. שמח בחלקו? ביל גייטס. שמח בחלקו, מסכן, היום הוא נחשב עני, עקפו אותו, שם ירחם. אילון מסק שם לו גז, השאיר לו אבק. ומי זה אילון מסק? מי שלא יודע, אוטיסט. אתם יודעים שהוא אוטיסט? הבן אדם הזה אוטיסט, ותראו כמה כסף יש לו. זה קשור בשכל? יש לו מלא שכל, הוא חכם. אבל יכול להיות אפילו בן אדם שלא, וואלה, לא היית זרוק עליו שקל. להצטכל, אילון מסק. מה? כן. הלו. אני שואל, פגשתם פעם עשיר השמח וחלקו? הרי יש לו מנה רוצה 200, 200 רוצה 400, 400, 800, 800, 1,600, 3,200, 3,200, 6,400, פשוט, רבותיי, המנגינה הזאת תיגמר לעולם. את המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק. לא, אז בכל זאת, איך יכול להיות שיהיה עשיר שמח וחלקו? זה נגד למציאות, זה נגד הטבע. הטבע של האדם הוא כזה. כל מה שיש לו, הוא תמיד רוצה יותר. אתם יודעים, פעם היה איזה מישהו, הלך בדרך, הגיע למדינת הים, אני עשה שם ים של כסף, וסוף סוף חזר לביתו עם הכסף. כשהוא חזר, הוא חזר מהאונייה, הלך ביער, היה עייף, היה עייף. יער, אין אף אחד, אבל מפחיד, מי יודע מי יבוא. הניח את הכסף מתחת לראשותיו ונרדם. כשהוא קם, הוא מצא שיש לו מתחת לראש, כמו ליעקב אבינו, אבן. איפה הכסף? היה כסף. מה? עמל? של 5 שנים, הלך לטמיון בן רגע, הוא נתן צרכה, העצים זזו. כל הקופים נפלו מהעצים, גזי קוקוס נפלו, אל תשאל, פרעון נפל מהכיסא שלו. איזה צרכות! בדיוק המלך העבר ביער עם העבדים שלו. מה זה הצעקות האלה? תלכו לשם. הגיעו לשם. מה יש לך? מה אתה צועק? עשו לי המלך, תשמע מה קרה לי. הוא בוכה, ככה וככה, ככה בא וככה הלך, לא ישאירו לו פרוטה אחת, איך יבוא לביתו עכשיו, איך יעלב יבוא קרע. המלך, כאב לו, אמר לעבדים שלו, תחפשו מי זה הגנב הזה, אבל אותי לא מעניין. תפתחו את הקופה שלי מאחורה, את האוצר מאחורה בקרקרה שלי, תתנו לו, כמה היה לך שם? אמר לו, 500 אלף דולר, תנו לו. נתנו לו את זה, תודה רבה אדוני המלך, תודה רבה. משוגע, ועכשיו אתה בוכה. אני המלך, למה אתה בוכה? אני בוכה כי אם עכשיו לא היו גונבים לי את מה שהיה לי, אז היה לי עכשיו מיליון. זה ועוד זה. אבל... איזה אבל אתה. הרי אם לא היו גונבים לך, לא הייתי נותן לך. כן, אבל אני חושב שאם הייתי מוצא גם את זה, אז היה לי גם את זה וגם את זה. אתם שמעתם רבותיי איך המוח של הבן אדם עובד? זה הסדר. ועכשיו ישר עושה חשבון, היה לי גם את זה וגם את זה. אשמח שיחזירו לך, יכלת ללכת הביתה ערום ועריה, אבל לא, המוח שלו הולך קדימה. צריכים לדעת,
את המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק, ואני עדיין שואל, הכיצד, איך יכול להיות שבכל זאת יהיה השיר שיהיה שמח בחלקו? הרי המציאות מרף, אתם יודעים מה התשובה? השיר שמח בחלקו זה רק שאחד שיש לו אמונה. מי שלא יהיה לו אמונה בחיים לא יהיה שמח בחלקו. יהיה לו מנה, ירצה 200, יהיה לו וילה אחת, ירצה 2, יהיה לו בית חרושת אחת, ירצה 8, יהיה לו ספינה אחת, ירצה צי, ובזה זה לא ייגמר. עד שאתה לא תאמין, ותדע בוודאות, שמה שטוב לך, השם נתן לך, הקדוש ברוך הוא טוב ומטיב, אתה צריך לחיות באמונה, כשאתה תחיה באמונה, אתה תתחיל, רגע, זה שלי, את זה השם נתן לי, תודה רבה. עכשיו אתה יכול להיות שמח. אם חיים באמונה, הכל בסדר. אנשים שמצאים בחיים שהם ללא אמונה, זה האנשים הכי תלושים מהמציאות, הכי עצובים, הכי מודאגים, האנשים הכי הכי ממורמרים עלי אדמות, אנשים שלא יכולים להכיל את החיים, והחיים לא יכולים גם להכיל אותם. הם נמצאים פה כמו עלי נידף. אל תסתכל על החיצוניות שלו. הוא יכול להיראות הכי טוב מבחוץ. בפנים הכל רקוב. אתם מכירים את התפוחים היפים היפים? צבע אדום גדולים, שאתה פותח אותו הכל שחור? מכירים את זה? זה נראה כל כך יפה חיצונית, אתה לא מאמין. אתה פותח כולו רקוב. רבותיי, יש כאלה, אם תפתח אותם, רואה רק זפת. כלום, חוץ מזפת אין כלום. האיש הזה בתוכו שחור אסווד, שחור מת. למה? לא טוב לו. אתה יכול להפך. לראות אדם שנראה, וואלה, אתה לא זורק עליו שקל. אתה פותח כולו אור. יש כאן כאן חדש, מלא ישן, ויש ישן שאפילו חדש אין בו. אל תסתכל בכאן כאן אלא מה שיש בו. אנשים שופטים למראה עין. האדם יראה לעיניים, והשם יראה ללבב. אתה צריך לדעת לחיות נכון. אדם יכול להיות בתוך בור, כלא, כמו יוסף, ולחיות בצורה הכי מאושרת עלי אדמות. זה לא מפריע לו איכן הוא נמצא. הוא יהיה במקום הכי נמוך, או במקום הכי גבוה, הוא מרגיש אותו דבר. והרמב״ם קורא לזה מדרגת ההשתוות. שיוויתי השם לנגדי תמיד, שיוויתי השתוות. לא משנה איפה אני אהיה, זה אותו דבר בשבילי. הוא יהיה במקום הכי נמוך, הוא ירגיש אותו דבר. הכי גבוה אותו דבר, למה? גם כי ילך בגלל צל מוות לא ירע, כי אתה עימדי. כוס אישיות תשא בשם אדוני יקרא. צרה בגלל נמצא בשם אדוני יקרא. אני איתך, מה זה משנה? איפה? אתה איתי? הכל בסדר. הרמב״ם בספר, יש לו ספר, 8 פרקים להרמב״ם, הקדמה למשניות. הרמב״ם כותב מעשה בחסיד אחד, הוא לא רצה לכתוב את זה על עצמו, אבל אומרים שזה הוא עצמו היה. הוא מספר ככה, תקשיבו טוב. הוא אומר מעשה בחסיד אחד. יש בספינה כמה מקומות, כמו שהיום יש במטוס, יש מחלקה רגילה ויש את ה-VIP. אז שם היה 3 דרגות, מחלקה רגילה, מחלקה של העשירים, מחלקה של הבינוניים, באמת איפה כל הבררה שם נמצאים. אנשים שבקושי יסיים אותם יחד עם המסע, לוקחים להם גרושים. הרמב״ם מספר שאותו חסיד, שזה היה הוא בעצמו, ישב למטה במחלקה הכי נמוכה. הוא יושב ועוסק בתורה. זה משנה למעלה, למטה. יושב ועוסק בתורה, הוא לא בעולם הזה. הוא לא פה. יושב ועוסק בתורה. והנה, למעלה במחלקה של ה-VIP, עמד לו איזה עשיר אחד, עז פנים חצוף, שהסתכל על הרמב״ם מלמעלה ואמר, זה לא תדעתי איזה, כל דרך היו שלי יהודים, יהודים, יהודים. אתם יודעים מה עשה? לא פחות ולא יותר, עמד למעלה, והשתין עליו, מלמעלה, על הראש שלו. הוא יושב לומד, ופתאום מרגיש חם. וכולם צוחקים! מה בן אדם נורמלי עושה לאחד כזה? פרק אותו. אתם יודעים מה אמר הרמב״ם? לא היה לי יום יותר שמח בחיי מהיום הזה. מה? כל כך שמח. מה, מקלחת? מה שמח? אמר הרמב״ם, כי הרגשתי בדעתי, שאם הייתי עכשיו באותו מעמד, מישהו היה עומד, הייתי עומד על במה, מול אלפים של אנשים והיו משבחים אותי, או שזה עשה את מה שאסף, שהשתין עליי מלמעלה וביזה אותי ליד כולם, לא הייתי מרגיש הבדל בין השבח לבין הזלזול. אתם מאמינים לדבר כזה? אתם יודעים על איזה שליטה מוחלטת צריך פה בתוך הבטן? שלווה מוחלטת. אין לי שום הבדל בין מצב גרוע ביותר שנראה לכולם, למצב הכי טוב שנראה לכולם. אותו דבר, שיוויתי, שווה. אתם מבינים על מה אני מדבר? אותי זה בן אדם חסין, יש לו מעיל רוח. היום יש לנמר ולטנק מעיל רוח,
לצדיקים יש מעיל רוח. כל רוח שבעולם לא יכולה להזיז אותו ממקומו. אבל הרשעים, כל רוח שבעולם באה והופכתו והוקרתו והופכתו על פניו. כל שטות מפרקת לו את הצורה. אבל תסתכל על העוצמה של הנפש, לא הגוף. לא בגבורת הסוס יחפץ, לא בשוק... רוצה השם את יריו את המייחלים לחסדו. הוא חי אלוקות, הוא לא חי בני אדם. זה יוסף. זה משה רבנו. וזה כללות נשמות ישראל, כך צריכים להיראות. רבותיי, המודל שלנו, כך צריך להיראות. שום רוח שבעולם לא תזיז אותי. כל הרוחות שבעולם יבואו, אין מזיזות אותו ממקומו. יש לו עץ שתול על פלגי מים אשר פריו, יש לו שורשים עמוקים. יש לנו שורשים גדולים. עד לאבות הקדושים ועד לאדם הראשון ובעליון למעלה בחיבור ישיר לבורא יתברך. אז תגיד לי אתה, יש מישהו שיכול לזעזע את המלכות הזאת? לת מלכות תזעזעיני. אין מלכות שתוכל לזעזע אותו. אז מה אנחנו שווים? תגידו לי. מה אתה יהודי שווה? אתה בן של מלך. אתה עמדת היום בניסיון, אתה יודע כמה אתה שווה אצל השם יתברך. לא, ניסיון הזה נראה לך, כן, מה יכול, מה כבר עשיתי? לא, לא. אתה לא מבין מה זה צעד קטן בירח, צעד גדול באנושות. אתה לא מבין מה זה צעד קטן בעולם הזה, מה זה צעד ענק למעלה שם בשמיים. צדקה אחת שנתת, חיוך אחד, עזרה אחת, לימוד תורה, קראת פרק תהילים אחד, פרק תהילים. אתה יודע מה זה שווה? תלמד להעריך. תלמד להעריך ותדע מה אתה שווה. תראה משה רבנו הצדיק והקדוש, אי אפשר לתאר. כל כינוי שאני אמרתי עכשיו זה נשמע בדיחה על משה רבנו. שורך אחד אומר לכם, הרב הגאון משה רבנו. לא, לא, אתה אבל. לא, לא, אני אמשיך. הרב הגאון המקובל, הצדיק. זה פועל הישועות, בעל מלחמות, זורע צדקות, משה רבנו. סתום את הפה שלך, נו, מה אתה? אתה רק הורס. גדול מרבן שמו, משה. זה יותר גדול משם רב. אוספת, רק הרסת. משה רבנו, זה כל התורה, זכרו תורת משה עבדי, התורה נקראת על שם. אז מה אתה מוסיף לי את הסבור? משה רבנו עם כל גדולתו, תראו חשיבות של מצווה אחת. ויהי בדרך במלון ויפגשהו אדוני ויבקש המיתו. על מה? בגלל שלא מל את הבן שלו. על מצווה אחת, במלאך רע, סמך מם, והתחיל לפלוע אותו. בולע אותו מהרגליים עד מקום הברית, מהראש עד מקום הברית, ציפורה מבינה שזה בגלל זה, מיד מלא את אותו ויעשה, הלך. אז אמרה חתן דמים למולות. בגלל מילה היית גורם לחתני למות. תבינו מה זה מצווה אחת. מה זה חיסרון מצווה אחת, ומה זה מעלה של מצווה אחת. כמה אדם צריך לדעת להעריך את הנשימה הבאה שלו? שאתה יכול בנשימה הזאת להגיד כל הנשמה תהללויה הללויה. שאתה יכול לברך אשר יצר את האדם בחוכמה. אתה מבין את זה? אתה יכול לברך שהכל נהיה בדברו, ולברך ברכך האחרונה בורא נפשות. עדיין נשמה בקרבך. המתים מקנים בך. המתים מקנים בחיים, קנאת מוות כי עזה חמה ותאווה, קשה כשאול קנאה, קשה כמו השאול. שאול זה הגיהנום. כמו הגיהנום קשה, כך קשה הקנאה של המתים בחיים. כמו צער שיש לאדם בגיהנום, אותו צער מקנה, יש למת שרואה יהודי, נכנס לבית קברות עם ציצית בבגדו. הוא מקנה בו כזו קנאה, בשביל זה אסור להיכנס לציצית לבית הקברות שהיא בחוץ. אסור להיכנס, הגמרא אומרת, לא ייכנס אדם לבית הקברות, לא בציצית שבבגדו, כמו כשהשחוטים בחוץ. ולא בתפילין שבזרועו, לא בתפילין שבראשו, ולא בספר תורה שבחיקו. למה? משום לועג לרש חרף עושהו. המת נקרא רש, רש הוא עני, הוא לא יכול לקיים יותר מצוות. וכשאתה הולך שם, זה כאילו אתה אומר לו, אני יכול לקיים, ואתה לא עונה לך. אתה לועג לרש, חרף עושהו, אתה מחרף את מי שאמר והיה עולם. אתם יודעים איזה קנאה מקנים המתים בנו? אדם בא להזכרה, יושב שם, תגיד, מה, כמה יצא? כמה בסוף היה בכדורגל אתמול? אם המת יכל לרדת, לתת לך נגחה, אני נותן לך שתיים, לא אחד. לום לתוך המוח. תראה את האבא לזה. תראה את האבא לזה. וואלה, תן לי שנייה אחת להיות במקומו, תראה כמה משנת אני מוציא מהפה שלי. ועוד הוא בא להזכרה, מדברים פה על מתים, על אנשים שזקוקים ל... אז מה באת? לאכול בורקס עם ביצה? ואתם יודעים איך מברכים שם. ברוך אתה מחלן, בדרדרות.
זה מעלה מתים, זה קובר מתים. אחר כך עם הבורקס בפה, שעניין, זכר לילל שהיה כורחן ואוכלן בבת אחת, אם אתה לא לועס את הבורקס ביחד עם הביצה, זה בעיה. ברוך אתה, מה הוא אמר שם? רק השם יודע, רק השם יעזור לי, הוא רוצה להחיות מתים עם זה, השם יעזור, שלא יהרוג את החיים, שלא יהרוג. הלו, אדוני, הזכרה, זה תזכורת לחיים, זה להזכיר לך, לי, לנו, שיום אחד גם לך יברכו בורא מן המזונות דח שלי. אז תנצל את החיים, תברך אתה לפני שיברכו בשבילך, למה תראה איך הם מברכים, השם יעזור. תנצל את העולם. רבותיי, צריכים לחזור בתשובה, צריכים להתחזק, צריכים להתעורר. כל תקופה בחיים אדם, כל הזמן, בלי קשר לכלום, צריך להתעורר. בפרט בתקופה כזו קשה, שחיילים שלנו נהרגים על, על, על כל צעד ושעל, הרוב מטעויות שלנו, וגם אתמול נורא והיום, איזה טעויות, איזה... וואי, וואי, רבותיי, זה מדבר, זה לא מדבר אלינו, השם צועק אלינו. להתעורר, להתעורר, להתעורר. עוד מצווה, עוד חסד, עוד לימוד תורה, עוד קצת השקעה, עוד קצת בתפילה, עוד קצת כוונה, עוד קצת כוונה בברכה, עוד... לאט לאט, להכניס את האלוקות לתוך החיים שלנו. לא חוזרים בתשובה מניסים, אל תתבלבלו בזה. רבותיי, מי שמקשה את ליבו, יראו לו עכשיו, לא יודע מה, זה לא יעזור לו. ניסים לא מחזירים בתשובה. פרעו יקשה את ליבו, פרעו רואה ניסים, הוא רואה שויבלע מטה אהרון את מטותם. רבותיי, רש"י אומר, חז"ל, ויבלע מטה אהרון לא הנחש בלע, הוא זרק מטה ונהיה נחש, הם זרקו מטות החרטומים ונהיה נחש, חזרו להיות מטות, אחרי שנהיו מטות, מקל בלע מקלות. נו, מה אתה אומר פרעו? אלא אתם מביאים לי פה כישופים למצרים, פה כולנו מחשבים מגיל קטן, עזור אותך, לכו, לכו. אבל אתם לא יכולים לעשות דברים כאלה. בסדר, אתה אולי ברמה גבוהה. דם, צפרדע, קינים. שלוש שבועות משה רבנו מטריע, ושבוע הייתה משמשת כל מכה. כל מכה שבוע. דם, שבוע, מכה. שלוש שבועות מטרה בהם. שבוע שבועות מטרה, מזהיר, יבוא דם, יבוא דם, תיזהרו, תחזרו בתשובה, תחזירו, תשחררו את בני ישראל מצרים. אין לי מי לדבר בכלל. איך שנהיה את המכה, איך שעובר את המכה והקשה את ליבו, ולא שעת ליבו גם לזאת. ממשיך הלאה. האם אנחנו לא נראים, ואנשים צוחקים על פרעה, זה פרעה, זה יאללה, כלב, זה דבל. תגיד לי, אתה כן חזרת בתשובה מהמכות שחטפת? אני לא פרעה, וזה גם לא דם צפרדע קינים. מה אתה רוצה שהשם ישים לך קינים? מה אתה רוצה שיעשה לך? השם נתן לך מכות בקטנה לפי הגובה שלך. מה אתה רוצה שיש לך מכת בכורות? אתה רוצה שיעשה לך? מה יעשה לך? יעשה לך עושך? מה אתה רוצה שיעשה לך? אדם לא מרגיש טוב, הולך לרופא. אתה לא מרגיש טוב, תפגש לשם. תבדוק למה, מה חטאת שקיבלת פצצה. שום דבר לא בא סתם. הגמרא אומרת, אין איסורים בלא עוון ואין מיתה בלא חטא. אתם מבינים את זה? אין דבר כזה בעולם שקורה משהו סתם. עם ישראל נמצאים במצרים משעבוד, זה לא סתם. זה לא סתם. הם באו לתקן. הם היה ביניהם דלטוריה. משה רבנו אומר, אני מבין למה הם סובלים. אכן נודע הדבר, לא ידעתי למה הם סובלים במצרים, לא הבנתי על מה הם משתעבדים. עכשיו אני מבין, יש דלטוריה ביניהם, מדברים לשון הרע אחד על השני, מלשינים. עכשיו אני מבין. סתם? אין סתם. אין מילה כזו סתם. המילה סתם היא סתם מילה. אין דבר כזה. שום דבר לא קורה סתם. אם אנחנו לא מתעוררים, אז מה קורה? קרי, מקרה החיים, פוקס. מקרה? אומר הפסוק מפחיד בפרשת כי תבוא, ולא תלכו עמי קרי. והלכתי עמכם בחמת קרי. זאת אומרת, אם אדם, הרמב״ם כותב בהלכות העניות, רבנו משה בר מימון, ענק הזה, כותב הרמב״ם, תדע לך, שאם בא בר מינן צרה על שונא ישראל. צריכים להתריע, צריכים לעשות תשובה, וגזור את העניות, ולחזור בתשובה. אומר הרמב״ם, ואם לא, זו מידת אכזריות. מה זה קשור למידת אכזריות? ריבונו של עולם, מה אכזריות? זה לא עושה את זה, אז לא עושה את זה, מה אכזריות? אומר הרמב״ם, אתה יודע למה? כי זה אכזריות, למה? כי אם לא חוזרים בתשובה מהמכה הקטנה, הקדוש ברוך הוא מביא מכה גדולה יותר. אתם מבינים מה זה? למה השם אמר... מקרה! מקרה? אוקיי, בוא אני אוכל שזה לא מקרה, עכשיו פצצה יותר גדולה. פאף!
הוא יקרה! יותר חזק! תגיד לי, אין אתה רוצה להגיע? למה אתה לא רוצה? למה אתה לא רוצה? אני רוצה להגיד לכם משהו, אני עכשיו נזכר בזה ואני מזועזע עד עצם היום הזה. זה היה אולי לפני 15 שנה. אני חושב שאפילו רבי ציון והרב יורם זוכרים את זה. פעם בא לפה מישהו, סיפר לי, אני אומר לכם, הקדוש ברוך הוא עשה איתי הרבה ניסים עם אנשים, ניסים ונפלאות, ניסים ונפלאות, מקבלות של אנשים. אני משתמש בזכויות של הציבור. ניסים ונפלאות, דברים שלא יתוארו. לא אספר לכם עכשיו סיפורים. אני אספר לכם עליו. הוא בא לפה. היינו לומדים פה בזמנו. והוא בא עם הבן שלו, הוא היה עכשיו מספר לי. אמרתי לו, מה? אמר לי, זה אבא שלי. אמרתי לו, כן. אומר לי, בר מינן הוא חולה במחלה נוראה. והרופאים נותנים לו לחיות שבועיים שלוש. אמרתי לו, מה, הם נתנו לך ויזה לשלושה שבועות? זה מה שנתן לרופא, הוא לא מוכן לתת ערכה. הרופא נתן לו. מה הוא נתן לו? הוא לא יודע איפה הוא גר. הוא לא יודע איפה הוא חי, הוא לא יודע אם יחיה עוד דקה. אבל זה לפי הרפואה. ניגשתי לאבא. אמרתי לו, זה שמע הרופא? אומר לי, כן. אמרתי לו, אתה יודע מה השם אומר? אומר לי, לא. אני אגיד לך מה הוא אומר. אתה שומר שבת? אומר לי, לא. אמרתי לו, אם אתה עכשיו מקבל על עצמך שבת, אני מבטיח לך שאתה תחיה. אמר לי, איך אני יכול לחיות בלי סיגריות? אמרתי לו, מילא עוד שלושה שבועות אתה מפסיק לעשן. תרצה, לא תרצה, אתה מפסיק לעשן, לא? רבותיי, הוא לא הסכים בשום פנים ואופן. אמר לי, לא. לא, השם ישמור אותך, נשמה. שלושה שבועות הוא נפטר. הוא העדיף להפסיק לעשן טבעי. מטורף! מה? הלו! עסק! אני סיפרתי לכם פעם, אני הייתי, יש פה ביהוד, אתם מכירים? שלום בן שושה. הייתי בכולל אז בישיבה, אני מדבר לכם לפני יותר מ-20 שנה, 22 שנה. אז הוא מתקשר אליי, אומר לי, הרב זה, רתי שאל, יש לי בן דוד, בן דוד חילוני, הוא עורך דין, הוא, אתה יודע, מלומד כזה, אלה שמדברים הכל מילים גבוהות, מיסיסיפי, פיזיגיד לי, זה כל מיני פלטפורמות, פוספטים, בלפטים, כל מיני מילים כאלה. בקיצור, הבן אדם הלך לישון בלילה, קם בבוקר, והיא בבוקר והנה צפרדע. הבן אדם קם, העיניים שלו בולטים בחוץ, רבותיי, מחוץ לגבות, ככה. מה זה? בית חולים, בדיקות? הוא אומר, שמה, זה מחלה נדירה? אין לזה תרופה. תוך שבועיים אתה נהיה עיוור. סיפורים, רופאים, כל העולם! תקשיבו לי, שאלו את שלום. כל העולם! אמרו, אין תרופה, שבועיים יש לו מקסימום שלוש עד שהוא נהיה עיוור. הבחור מאיים להתאבד. מה אתה אומר הרב זה? אמרתי לו, שלום, אנחנו עושים אליו לבית חולים? אל תדאג, יהיה בסדר בעזרת השם. נסעתי איתו, זה יום שלישי. אמרתי לו, שמע, אני מהר, יש לי שיעור היום. שיעור ביהוד, חייב ללכת מוקדם. יצאנו, יצאתי מהכולל של הרב טורצ'ין, עליו ושלום, ונסענו לבית חולים, זה איך פה קוראים לו זה? לא, פה, פה. תל השומר. הגענו לתל השומר, רבותיי, בר מינן, עיר. נסעים בפנים, רחובות, השם יעזור, בר מינן. עלינו במעלית, אומר לי, הנה הוא פה. אני רואה, הוא לא בחדר, הוא בחוץ. מלא ספסלים בחוץ. אני רואה בחור עם טלטלים עד פה עם משקפיים. העיניים שלו מגיעים עד למשקף. ככה. מישהו פה פעם גידל דגים? אתם מכירים איזה שלייר טלסקופ? מכירים? זה הדבר. אני מגיע אליו, הוא בקושי רואה אותי, איך שהתקרבתי, הוא אומר לי, אתה הרב? אמרתי לו, כן. ואני רואה אותו מעשן סיגריה אחרי סיגריה אחרי סיגריה. אמרתי לו, תחווה את הסיגריה, תחווה. בבקשה ממך, תגיד לכולם, כולם שם יושבות, השם יעזור, כמו חווה לפני החטא. תשחרר את כולם מפה. הלכו כולם. שרתי, אני והוא. אמרתי לו, תגיד לי, מה שלומך? אתה מעיז עוד לשאול מה שלומי? אתה לא רואה? לפני התאבדות. אמרתי לו, אתה יודע, אני ממש מרחם עליך. מה לי, באת לפה לעצבן אותי? אמרתי לו, כנראה, קצת. אני מרחם עליך. אמרו לי, למה? אמרתי, אתה כזה מסכן וכזה אומלל, שאין לך אלוקים בחיים שלך. שמעת מרופא שאתה תהיה עיוור, אז אתה מאמין שאתה תהיה עיוור. מה, אין הקדוש ברוך הוא להרים עיניים למעלה? יש לך עיניים, גם כשהם בחוץ, כשהם נמצאות, תרים עיניים למעלה, תתפלל. נראה לך שהוא ישמע אותי? אמרתי, כן, בדרך כלל הוא שומע, גם מרחקים, אולי תשים קצת הגברה. שומע. הוא אומר לי, אז מה אתה? למה באת לפה? אני אגיד לו, אני אמרתי לו, אני אגיד לך למה באתי לפה.
באתי לפה להגיד לך, האם אתה שומר שבת ומניח תפילין? שזה באת לפה להחזיר אותי בתשובה? אמרתי לו, אולי. אבל זה לא בשבילי, אתה לא עושה לי טובה, אתה עושה לעצמך טובה. אני מוכן להבטיח לך, תקשיב טוב, להבטיח לך, לא יודע איפה קיבלתי את הכוח, להבטיח לך, שאם אתה מקבל לעצמך להניח תפילין ושמור שבת, אין לי תפילין, תקנה. במילא עוד מעט תמות, לא צריך את הכסף, נכון? מה תעשה עם כסף, קח אותו איתך? אז תקנה, מקסימום תמות, לפחות תתרמו את זה. קנה תפילין? כמה שיעלה אני קונה. ואתה שמור שבת? כן. אמרתי לו, אני מבטיח לך שאתה תהיה בריא, אבל לא תנאי. אתה תבוא כל שבוע לשיעור ביום שלישי. זה מסובך, זה מסובך. מדבר איתך על ראייה, אתה יודע, מסובך. מה מסובך? תן לי לחשוב. רגע חושבים. הוא חושב, חושב, חושב. אני בא. אוקיי. אמרתי לו, הסגן לסגרה? אמר לי, כן. אמרתי לו, בצרה, היום יום שלישי? עד יום שלישי הבא, אתה בבית רואה רגיל. מבטיח לך. מבטיח! כן. אמרתי לו, עכשיו אתה חותם לי פה. עורך דין, תן לו לחתום. אני חתימות לא עושה, אבל תראה, מילה זה מילה. אמרתי לו, אוקיי, מילה, תדע לך, זה אני ואתה והוא. אל תעשה משחקים, אמר לי, בסדר. אמרתי, כל לילה אתה מספר לי, מתקשר אליי להגיד איך אתה מרגיש. תקשיבו טוב, שלום, שלום, מסור שם, אני לא אמציא לכם סיפורים. אמרתי לו, בוא, אני רוצה לברך אותך. בירכתי אותו, ואמרתי לו, ככה, תמילים האלה, תדע לך. אם אתה חושב שאני מאמין לך, אני מחתמת, אני לא מאמין לך. אני אגיד לך משהו, אחרי שאתה תתחיל לראות, אתה תתלה את זה ב-700,000 דברים, רק לא במה שאני אמרתי. ואז אתה תחפש איך לברוח. אמרתי לו, דף זה כתוב אצל פרעה. וירא פרעה כי הייתה הרווחה ויכבד את ליבו. אני אומר, עוד מצב! אמרתי לו, הלוואי. הלכתי. למחרת בערב הוא מתקשר אליי, לא יאומן! קמתי בבוקר, יש דעיכה, אני רואה יותר טוב! הרופאים לא מבינים! עוד פעם! כל יום הוא מתקשר אליי, יום שלישי הוא הלך הביתה. הורה רגיל. הרופאים אומרים, נס רפואי, נס רסק. הוא קנה תפילין, הוא שומר שבת. אבל אחרי זה התקשרתי אליו להגיד לו, מה עם השיעור? הוא החליף טלפון. לא רוצה לשמוע אותך יותר. לצערי צדקתי. מה אני רוצה לומר לכם? הקדוש ברוך הוא נותן לאדם צ'אנסים. שחרר! תקשיב לי. תהיה איתי. למה אני נותן לך סתירה? שאני שונא אותך? איפה הקדוש ברוך הוא נגלה למשה רבנו? בסנה. סנה זה קוצים. משה רבנו רואה סנה בוער באש, והסנה איננו הוא קל. איך זה יכול להיות, רבותיי? בוער באש, ותראות הוא שלם. בוער, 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 בוער! ואין, וואלה, סנה... כמו אברהם אבינו בתוך כבשן האש, מבסוט. מה? ויאמר משה, אסור נא ואראה את המראה הגדול הזה, מדוע לא יבער הסנה? מה הולך כאן? איך שהוא מתקרב? שאל נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אדמת קודש הוא. משה רבנו, רבותיי, השם נגנה אליו בסנה. למה? אומרים חז"ל, לא היה כשוכחו מקום יותר יפה להתגלות למשה, בשושנים, בפרחים, אני יודע מה, חסר מקומות? בסנה, להגיד לך ששנה זה דוקר, גם הקדוש ברוך הוא כביכול בתוך הקוצים. אמו אנוכי בצרה, כשיש צער לעם ישראל, אפילו שהשם מעניש, אלא השם כואב להעניש את עם ישראל. אמו אנוכי בצרה, יהודי בצרה, שכינה בצרה. החיילים שלנו עכשיו בצבא נמצאים בצרה, נמצאים בצוקה, נמצאים במקום מפחיד, נאיים, מפחיד, מזעזע. שכינה נמצאת וצועקת ואומרת, קלני מראשי, קלני מזרועי. פה בוכה שכינה. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, השם אוהב אותנו. אנשים חושבים שהקדוש ברוך הוא מחפש להינקה מהאדם. חס ושלום, זה טיפשות. כמה אוהב אותנו השם, זה אי אפשר לתאר ולשאר. ואיך אמר רבי לוי יצחק דיבר את דיצ'ו מעלה ושלום. הלוואי, ואנחנו נאהב את הצדיק הגדול ביותר, כמו שהקדוש ברוך הוא אוהב את הרשע הגדול. אתה לא מבין מה זה אהבה בכלל, אנחנו לא מבינים מה זה אהבה. השם יתברך הוא האהבה שלו, זה אהבת אמת, הוא לא צריך מאף אחד כלום. אתה יודע, אם מישהו אוהב אותך, צריך לשאול למה. צריך לשאול למה. למה הוא צריך אותך, על מה? תכלס, הכל זה בסופו של דבר מסתכם ב... בכך תן, כן? זה עובד העולם הזה. אני תמיד אומר, אנשים בר מינן שלא יבוא ולא יהיה בוכים על מישהו שנפטר. על מי הם בוכים? תגידו את האמת. על עצמם או על המת? אף אחד לא בוכה על המת. הם בוכים על עצמם. מה אני אעשה בלעדיו? איך אני יכול בלעדיו? איך אני...
אני לא שומע עליו כלום. מה איתו? מה יהיה איתו בעולם הבא? שמעתי מישהו צועק כדבר כזה? אתה בבית הרוח עולם הבא עכשיו. איך נשב שולחן בלעדה? למי אתה דואג? לעצמך, את מי אתה אוהב? את עצמך, אתה אוהב אותו? קשה להגיד, כן, אבל כנראה שלא מספיק. הקדוש ברוך הוא אוהב אותך כי הוא לא צריך אותך. הוא לא צריך אף אחד. הוא לא יכול לקבל ממך כלום כי אתה לא יכול לתת לו כלום, כי הוא לא בעל חיסרון. האהבה שלו היא אהבה נטו. אהבה של לתת לך. אהבה שבשבילך נברא העולם. כל מה שבראתי בשבילך, בשבילי נברא העולם. כל יהודי צריך להגיד את זה. ברור לעולם היה מוכן בשביל בן אדם אחד לברוא את כל הגלובוס הזה. את כל הגלקסיות. בשביל אחד. אתה שומע כמה אתה שווה? אתה מבין כמה אתה שווה? אתה מבין כמה שווה אתה בן אדם? כמה אתה שווה? כמה אתה גדול אצל אלוקים? כמה אתה נפלא? כמה הוא אוהב אותך? מה הוא היה מוכן לתת לך? הכל בכל. כל שאתה תחת רגליו. הכל שלך. מה הוא מבקש ממך כבר? מה הוא מבקש ממך? שתלך בדרך ישרה, בדרך נכונה, בדרך אמת, לא תסתה מן הדרך, לא תראה כמו שופטי הבגץ, כמו האנשים האלה, השתבח שמו לעד, ברוך השם, ברוך השם. זכינו, יש לנו נציג גדול בהג, אהרון ברק, גדול הדור. הוא נוסע להג. הוא מתאים לשם, שישאר שם. הוא מתאים להג, תאמינו, בדיוק כמו עם אותו דבר. זה אותו ראש, אותו רעיון, ממש מצא מין את מינו ונעו. הוא מתאים ממש להג. מה זה הג? זה המקום הכי שקרן עלי האדמות. מי תובע אותנו? דרום אפריקה? לא ראיתי אותם אף פעם. מה הקשר שלי איתם? אחד מתומכי הטרור הגדולים בעולם. אנחנו עושים טבע חם. מי כועס עלינו? פוטין, מה אתם עושים? רק לי מותר. איך אתם עושים בלי לשאול אותי רשות? תגיד לי, הפודינג, מי אתה בכלל? מה אתה קשור לפה? אתה הורג שם באוקראינה שוחט שנים כבר, לא יודע כמה זמן המלחמה הזאת, לא יודע אם תיגמר פעם. זה הורג את זה וזה הורג את זה, טיל אחד לפה, טיל אחד לשם, זה מפוצץ, זה מרסק, מה הסוף? לא, הוא חייב לכבוש, חסר לו מקום. 600 אלף קילומטר, רוסיה, זה קטן. אתם יודעים מה זה 600 אלף קילומטר? רבותיי, זה אם תיסע מהיום, עד שתמות לא נגמר. רק תיסע. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה עוד? העיניים שלו, הוא יבלע את העולם. יש לנו נציג. יש איזה אחד, דג כסיף בכנסת. יש דג כסיף. אנשים הזויים. הוא אומר, מגיע למדינת ישראל שתשפט, יש פה טבע חם. זה יושב בכנסת שלך. זה אדם שאמור לייצג אותי, אותך, אותנו. אתם מבינים איזה בושה וחרפה. זה אנשים שאין להם אלוקים, אין להם עם, אין להם כלום. אין להם זהות עצמית. כאלה אני רוצה שיגדלו העם שלי. כאלה אנשים הזויים. כאלה. כאלה שאישה הולכת ברחוב מבוגרת, אין לה בושה בפרצוף שלה, רואה חייל אחרי 80 יום שחוזר מעזה, ואומרת לו, נו יא רוצחים, כמה הרגת היום? אתם מבינים, אמרות כאלה? רבותיי, וזה רק מה שאנחנו שומעים ככה על קצה, אתה לא יודע עוד מה נעשה. שהיום שמעתי בדרך, בכל ברמה, אבי ממרן מראיין איזה חסיד חב"ד שהלך להניח תפילין לבחור ילדים בגימנסיה. המנהל הרביץ לו מכות. הרים עליו ידיים. מה אתה עושה לי פה? אתה הורש לי. מה? רבותיי, לאן הגענו? להניח תפילין, מה הוא עוצר להם את הדם? מה? מה הסיכון? מה, רבותיי, לאן נגיע? לאן נגיע? תספרו לי לאן אנחנו רוצים להגיע. לאן? תדעו לכם. אתם חושבים מה הוא מספר לנו את זה? אם תחנך את הבן שלך בחינוך של חילונים, יש מצב שאין לך ילדים או נכדים כאלה אח שלי. מצב גדול מאוד. כי היום, רבותיי, כל מי שנהיה משהו בעולם הזה, אז הוא נהיה שמאלני, כי הוא חייב להדביק דעות, למה אם לא, הוא נזרק מהחברה. אז היום זה נהיה כזה משהו, אם אתה אדם חשוב, אתה שמאלני. אם אתה ימני, אתה לא שווה כלום. ואם אתה חרדי, בכלל אתה אפס. אם אתה רב, השם ירחם. 100 מעלות מתחת לאפס. אני צריך לדעת שיהודי זה גאווה. אני הולך עם ראש מורם. אני הולך עם ראש מורם כי אני מחובר לאלוקות.
כי אני ניזון מאמת ולא משקר. ולא מזוועה וחלאה, מכל הכי שהם מקיים העיתונאים המטורפים האלה, האנשים הזויים האלה, האנשים האלה שמוכנים, תעצרו את המלחמה! תעצרו את המלחמה! תעצרו! איזה מלחמה נעצור? תגיד, אתם רוצים שיהרגו פה את כולם? תגיד, אתם נפלתם על השכל? לא אכפת להם מהעם, לא מהמדינה, לא מכלום. תעשו בחירות! איזה בחירות עכשיו באמצע המלחמה? הם לא מעניין אותם כלום. רבותיי, אדם מגיע לרמה של אנוכיות, של אגואיסטיות, לרמות כאלה שהוא הופך להיות פרא, מפלצת. זה לא אמיתי. הוא לא רואה אף אחד ממטר. שימותו כולם, לא מעניין אותו. הוא ישתמש בשבועים. הם דואגים לשבועים. תרשו לי לא לצחוק, להתעלף מצחוק. אם הוא סוגל להגיד לחייל שהוא רוצח, את מי הוא רצח? את אלה שרצחו את אלה שנרצחו, ואת אלה שלקחו את אלה בשבי. אז למי הוא דואג? לחטופים או לאלה שחטפו אותם? אני שואל, תענו לי, פשוט! הוא איתי או איתם? אם הבג"ץ שלך דואג למחבלים שיהיה להם אוכל טוב, אם שבוע שעבר בן אדם מתבטא במילים האלה, מדינת ישראל צריכה להתבייש. נו, בסדר, על מה? איזה תנאים הם נותנים למחבלים מסכנים? תראה איזה תנאים טובים הם קיבלו החטופים שלנו אצלם. רבותיי, זה בני אדם? תגידו לי, אני רוצה לדעת. זה לא יאומן כי יסופר. אני אומר לכם, בשבילי אדם שמדבר כך הוא הרבה יותר מהמחבל. אני לא צוחק איתכם. הוא הרבה יותר ממנו. הוא נותן לו את הגב, את הרוח הגבית, הם נותנים להם את הכוח. זה פשוט מזעזע. וכולם ממשיכים לראות את המטומטמים האלה ולשמוע את השטויות שלהם ולשים אותם במרכז חייהם. מי הם? למה יש להם רייטינג בכלל? למה אנשים לא סוגרים להם בפרצוף, לא שומעים את האנשים האלה? למה אני נותן להם בכלל להדריך אותי, לנהל לי את החיים? זה לא סוד, רבותיי, שהתקשורת מנהלת פה את המדינה. זה בכלל לא סוד. ריקים ופוחזים, רעים וחטאים לשם מאוד. אנשים שרק עושים פלגנות וקרע ושסע בחברה, יום ולילה, אין להם שום דבר בחיים שלהם. כשאתה קורא לדתן ואווירן במצרים, אז אתה מבין מה זה. אבל אני לא מנסה להשוות אותם בכלל אפילו להם. ממש לא. אבל מעין כל הזמן להסיט, כל הזמן ללכת נגד משה, כל הזמן, לא משנה מה הוא אמר, מי אמר, משה אמר, אז ישר להילחם בזה. לא משנה מי מה אמר, משנה מי אמר, להילחם בזה. הרב אמר את זה? אוקיי. אז זה פסול מעיקרו. אתה יכול להגיד להם כל ממרה שבעולם שאתה רוצה, תגיד להם את הממרה, הם יגיד לך, וואי איזה יופי. מי אמר את זה? רב. רב! איזה השטויות האלה. למה? כי החלטתם שאנחנו לא חכמים ואתם החכמים. מי היו חכמי ישראל? מי יכל להתמודד עם חכמי ישראל בחוכמה, בוויכוח? כולם היו לפניהם כקליפת השום. רבי יהושע בן חנניה שיושב להתווכח עם כל החכמים שיש. את כולם עשה כמו אבק. מי יכול להתמודד עם חכמי ישראל? מישהו יכול לעמוד מולה? אף אחד לא. אין חוכמה כחוכמת התורה. אין דרך ארץ כמו דרך ארץ של תורה אמיתית. אין בעולם הזה, רבותיי, שום דבר שיכול לעמוד מול תורה. שהוא יכול לעמוד מול הבורא יתברך. ישראל קודש אביריך ובאורייתא את האחד הוא. לפרעה לא יעזרו לא תנינים ולא מים שמתחלפים לדם ולא צפרדעים שיוצאים מהמים ולא קינים ולא כלום. אתם יודעים מה מפחיד אותו בסוף? גם זה לא מפחיד אותו, מכת בכורות. ולא שמעת עד כה. מה שאומר עד כה, עד שאני אגיד כה אמר השם כחצות הלילה יוצא בתוך מצרים, עד מכת בכורות אתה לא תקשיב. אתם יודעים למה? אני אגיד לכם למה. אבל זה אני רוצה לסיים את מה שאני מדבר. יש הבדל מהותי, לא מהותי, הבדל קיצוני, אני לא יודע איך לקרוא לזה, אני לא יודע איך בכלל לקרוא לזה הבדל, אני מפחד להגיד שתי הדברים ביחד. צד אחד, להבדיל מיליוני הבדלות פרעו, צד שני מיליארדי הבדלות משה רבנו. שתיהם בבחינת מנהיגים. צד אחד, אהרון ברק, מצד שני, גדולי ישראל, מרן הרב עובדיה. להבדיל מיליארדי הבדלות. מה ההבדל בהנהגה? תשמעו ותקשיבו טוב. פרעו, שומע אדם, צפרדיה, קינים, שומע שמתים המון במצרים, בכל המכות מתו אלפים ועשרות אלפים ומאות אלפים.
ולא שעת ליבו גם לזאת. אבל העם שלך מת, שיאמותו על קדושת שמי, מה אכפת לי? מתים, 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 מתים. כן? בסופו של דבר, שזה מגיע אליו, מכת בכורות, אבל אני, הוא מתחיל לחוץ מהחובות, איפה משה רבנו? ואז הוא משחרר את ישראל. רבותיי, כל מצרים טובעים בתוך הים, והיחידי שנשאר חי מי זה? פרעו, לא נשאר בימד אחד, אחד נשאר פרעו, נשאר חי. בואו ניקח עכשיו את המנהיג השני, להבדיל מירדי הבדלות, משה רבנו. הוא זה שעשה את כל המלחמות עם פרעו, את כל הצער ואת כל העוגמת נפש והביזיונות שעברת אצל פרעו הוא עשה. הוא זה שקרא את הים, הוא זה שעלה לשמיים שלוש פעמים, הוא זה שנלחם עם הקדוש ברוך הוא שלא ישמיד את עם ישראל בחטא העגל. הוא זה שבזכותו ירד המן, ענני כבוד ובירה של מרים, הכל בזכותו של משה, ככה גמרא מסיקה. הכל הוא, הוא, משה, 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 משה. מה התכלית? מעמד הר סיני, כניסה לארץ ישראל. ארץ ישראל? עם ישראל נכנסים לארץ ישראל, והיחידי שלא נכנס? משה רבינו. מצאתם את ההבדל? מנהיג בשביל כלום, ומנהיג בשביל עצמו. מנהיג לעם, ומנהיג לעצמו. מנהיג, זה אחד ששם את השני על הכתפיים. בלשון ארמית, מי שלא יודע איך קוראים לי מנהיג, מדברנה דעמה. המנהיג שלה, מדברנה, בלשון מדבר. הוא למטה וכולם דורכים עליו. אני פה בשבילכם, דרכו עליי. הכל בסדר. אני לא באתי בשביל עצמי, בשביל לקבל איזה מכונית שרד, ולקבל מעמד ומשרד, מה שאתה רואה היום, שאנשים, אני באתי לדאוג לציבור. מי זה הציבור? אשתי וילדיי וכמה חבר'ה מהאג'נדה. מה עם אחרים? זה לא הציבור שלי, אחי. זה ציבור. איפה? אתם יודעים כמה כסף זורם לכל מיני מקומות בארץ של, של, של עזרה סוציאלית ולכל מיני... כמה אנשים אתם מכירים שמקבלים כסף מהם? רבותיי, זה, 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 יש לזה תקציבים של מיליארדים. תראו לי כמה אנשים מקבלים את הכסף הזה. לא, תראה, בנינו בזה משרדים. ושילמנו למנהלים ולעובדים, ולא נשאר כסף לחלק לאנשים הפשוטים האלה. אבל בשביל זה נברא המשרד. מה לעשות? אתה צריך פה... תגידו לי אם זה לא הזיה. מישהו שיצוות אותי, אני רוצה לדעת אם אני לא חולם, באיזה מקום אני נמצא. אנחנו חיים, רבותיי, בתוך בית משוגעים אחד גדול. הבית משוגעים הזה, זה השיגעון הוא שהאדם חושב רק על עצמו. אח שלי, לא נבראת כאן בשביל עצמך. אתה נבראת כדי לעזור לאחרים. לתת מעצמך, לתת למשפחתך, לתת לאלה שמחוצה אליך. צא, וירד משה מן ההר אל העם. ויצא משה אל אחיו. אומר רש"י, ויצא משה אליך נתן עיניו וליבו להיות מיצר בצרתם. תשמעו מילים. נתן עיניו וליבו להיות מיצר בצרתם. הוא מלך, הוא בבית של פרעה לובש בגדי נסיך. הוא יוצא ולוקח את השק של המלט מהיהודי ושם על כתפו שהוא בן 14. הוא אומר להם ככה במילים הבאות. אחי אחי מי ייתן מותי תחתיכם. תקשיב, תקשיב איך נראה מנהיג. שהיד שברח לו, כולם מכירים את המדרש הזה בטח מהגן, מי שזכה ללמוד בגן שעוד מלמדים תורה, אני יודע. לא מספרים שם לברבא אבא שנולד בגינה וגדל בין עצים ופרחים. אז אמרו, זה כתורה, אז... אז משה רבנו, ביום אחד הוא היה רועה צאן, אז ברח לו איזה שה, אז הוא רדף אחריו, הוא ראה אותו פתאום מגיע למים ושותה, אמר, מסכן, היית צמא ולא ידעתי, איזה מין רועה אני? איך הרועה לא מרגיש את הצאן שלו? תשמעו, מה הוא דן את עצמו? איי, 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 תסלח לי, תסלח לי. בטח בגלל שרצת עכשיו אתה עייף, בגללי שרדפתי אחריך. סיים לשתות, שם אותו על הכתף, אמר לו, עכשיו אני אחזיר אותך. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה כזה רועה, אתה מתאים להיות רועה של הבנים שלי. תשמעו על איזה מנהיגים מדברים. לפיד מלך ישראל, לפיד מלך ישמעאל. מי זה? מי האנשים האלה? מי זה ליברמן? מי זה כל אלה? תספרו לי. הם דורשים טובת הציבור? אתם מכירים אחד שאכפת לו ממשהו? הם ישרפו את כל המדינה של הכבוד שלהם. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת. אין לנו שיעור אל התורה הזאת. אם האדם לא יהיה לו יראת שמיים, רק כן יראת אלוהים במקום הזה, והרגוני. נקודה. לא כתוב אם רק אם הוא לא יהודי. ואין יראת השם במקום הזה, והרגוני. אתם יודעים מה גם רע אומרת?
מפחיד. גדולה שנאה ששונאים העמי הרצות את תלמידי חכמים, יותר משנאה ששונאים גויים את ישראל. אתם שמעתם אותי טוב, מה מסכת פסחים? שיביאו אותי מחר בתקשורת. חבר'ה, זה כתוב בגמרא, תקחו את הגמרא, תעשו לה אולי, תבואו על הגמרא, לא עליי. גדולה ששונאים, שנאה ששונאים, עמי הארצות, עם הארץ, אחד שלא לומד תורה, לא רוצה לדעת תורה. את התלמידי חכמים, יותר משנאה שגוי שונא יהודי. יותר משנאה ששונאים אומות העולם את ישראל. הגמרא אומרת, מזעזע. אדם שהולך ליד אדם שאין לו יראת שמיים, צריך להיזהר, זה פחד, יכול להרוג אותו בדרך. למה? אם על חייו לא חס, איך יחוז על חייך? למה על חייו לא חס? אומרת הגמרא, לא חס על חייו שהוא לא לומד תורה. מי שלא לומד תורה הוא לא חס על חייו. אז לא אכפת לו גם החיים שלך. מבין! אז מה אני צריך בחיים שלי? קשר עם מי? עם מישהו שבאמת אוהב אותי, עם הקדוש ברוך הוא. לסמוך בו, להתפתוח בו. להיות בקשר עם חכמי ישראל. עם אנשים שלומדים את התורה של השם, וזה נכנס להם בתוך העצמות ונהיה חתיכה אחת, בן תורה, נהיה תלמיד חכם, נהיה מן מלכי רבנן, המלכים האמיתיים, מי הם שואלת הגמרא? זה התלמידי חכמים, זה המולך ביצרו, זה השולט ביצרו, מלך ראשי תיבות, מוח, לב, כבד, יש לו שליטה על עצמו. לא אחד שאני יודע מה ראש עיר באיזה עיר ואוכל כלבים בחוץ לארץ. אתם כבר יודעים על מי מדבר. הולך אוכל כלבים, או אוכל חולדות. תגידו לי, אני הולך להשתגע, אני אומר לכם, אפשר לצאת מהדעת. אפשר לצאת מהדעת. אתה רואה אנשים שדקדקו בהלכה ושמרו על עצמם, והיו מוכנים למות כדי שלא ייכנס אוכל לפיהם. סיפורים בשואה, רבותיי, אנשים, אתם לא ראיתם דברים כאלה. זה צריך לראות, זה מפחיד. אמרתי לכם, לפני כמה זמן היה בשכונה שלנו, הביאו סרט על השואה, אמר לכם, אני התעלפתי. אתה רואה את הדמות, אתה רואה בן אדם. אתה לא רואה בן אדם, אתה רואה שלד הולך, כלום, כלום, אין צפד עורם על בשרם. מפחיד! אתם יודעים מה? הוא אומר בסרטון הזה, יראו את זה בתוך בית מדרש אצלנו, אני אומר לכם, שמים לך משקפיים מיוחדות ואתה ממש רואה שאתה בתוך הגטו. זה מדהים, הוא אומר, אנחנו אומרים אני רעב. לפעמים אדם אומר אני רעב, הוא אומר, אתה לא יודע מה זה רעב. אתם לא יודעים מה זה רעב, אתה טוב שאתם לא יודעים. שם אי אפשר לתאר מה זה הרעב, זה אוכל אותך. תארו לעצמכם שבא נאצי ליהודי ומביא לו חזיר ואומר לו תאכל. אמר לו אני לא אוכל. תראה איזה חתיכה, תאכל, אני לא אוכל. אני אדחוף לך את זה בכוח בפה, אני לא אוכל. הוא דוחף לו את זה בפה רבותיי, דוחף לו בפה בכל הכוח, היהודי נחנק ומת ולא אוכל. שימו את זה ליד זה, זה אוכל כלב וזה נחנק בשבילו לאכול חזיר. תגידו לי רבותיי, מה המחנה המשותף בין השניים? לא תמצא אותו בחיים שלך, כי אין מחנה משותף. זה מלך! גוי לא יכריע אותי, וזה יושב עם הגוי, אוכל איתו כלב. מה סופו, כלב יאכל אותו. מה זה? הלו, אתה יהודי? לאן נפלת? כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אנחנו שווים הרבה, בוא לא נמכור את עצמנו בשביל נזיד עדשים. אל תמכור את עצמך בעבור נזיד עדשים. תהיה חזק, תלך עם הקדוש ברוך הוא, תאמין בו, תצפה לו, ואז אתה תזכה לכל הטובות. בעולם ישמור את החיילים שלנו. שלח להם ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. שלא יהיה להם שום טעות ושום תקלה. לא יטעו חס ושלום אחד בשני לראות חלילה, או כל מיני טעויות כאלה ואחרות. וישלח מלאכו לפניהם, שיתקיים להם בפסוק עם מלאכה וצווה לך, שמחה בכל דרכיך. יחזירים לביתם לחיים טובים ושלום, יצליחו בכל המשימות שלהם. בעזרת השם יתברך, כל האויבים שלנו יפלו מטה מטה, לא ישאר מהם שריד ופליט, אמן כן יהי רצון.